אנחנו ממשיכים. בעקבות עוד פרשת אונס קבוצתי מתמשכת שנחשפת בימים אלו, אנחנו מבקשים כעת לשוחח עם אסנת הראל, מנכ"לית מכון אדלר. המכון הזה יוזם כל מיני יוזמות, אנחנו תכף נשמע אותה, אבל מה שחשוב להדגיש זה שבעידן האינטרנט שמשמש השראה לטוב ולרע, אין בעצם להורים סיכוי בקרב הטכנולוגי מול הילדים שנולדים עם המקלדת ביד. אסנת, ערב טוב, מה עושים? ערב טוב. אני לא אוהבת את העניין שאין סיכוי להורים. כן, יש להורים סיכוי, כן, יש להורים אחריות. הדבר שנוסף... אין סיכוי בעניין הטכנולוגי. אין סיכוי בעניין הטכנולוגי. הורים שינסו לחסום את האינטרנט, או חלקים מהאינטרנט, מהילדים, זה קרב אבוד. נכון. ילדים הרבה יותר חכמים מאיתנו בקטע הזה. נכון. לזה התכוונתי. נכון, אתה צודק. ופה השאלה מה עושים. נכון, לחסום זה לא עניין. מה עושים? עושים הורות. ועושים הורות זה לוקחים אחריות על הילד הזה שנולד בשמחה ובששון, ובשנותיו הראשונות לנו ההורים יש את ההשפעה הכי גדולה עליו. מלמדים את ההורים שיח פתוח, מלמדים את ההורים לדעת ולהיות מעורבים היכן ומה עושים הילדים, מלמדים אותם ערכים של מה אסור ומה מותר, מפתחים איתם את הקשר הרגשי שהוא כל כך חשוב, כי רוב מקרי האונס בגילאים הצעירים ובכלל זה מחסכים רגשיים, מהצורך להיות נאהב, מהצורך שמישהו ייגע בי גם אם זה כואב. והתפקיד שלנו הראשון של ההורים זה לספק לילדים את הצרכים האלה, צריך ללמוד את זה. אני רוצה להגיד לך שגם בקליניקה וגם בבית ספר להורים אצלנו, יותר ויותר הורים פונים ואומרים, הילדים בני 3, 4 ו-5, אנחנו עובדי עצות. לא יודעים להציב גבולות, לא יודעים להעביר ערכים. מה זה כל ההורות? ההורות זה בדיוק זה, זה בדיוק האחריות לגדל בני אדם עם תחושת ערך, עם לראות את האחר, לכבד את האחר, לכבד את השונות ולדעת בפירוש מה מותר ומה אסור. טוב, בואי נדבר רגע על הבעיה. אנחנו מסתכלים על הנערים הללו שהם בעצם, הם נראים כאן זעתותים, ואת יודעת, אנחנו מסתכלים עליהם ולא מבינים איך הדבר הזה בכלל יתאפשר. הרי הגיל שלהם הולך ויורד, ובואי נקרא לילד בשמו, תרתי משמע. מדובר פה בחשיפה של אותם ילדים לחומרים אינטרנטיים פורנוגרפיים קשים ביותר, זמינים מאוד, שעוברים מאחד לשני בלינקים בלי בעיות בכלל, ואין דרך למנוע את זה. אולי, והם משמשים גם השראה להרבה דברים איומים שאנחנו רואים בתקופה האחרונה. איך מתמודדים עם הדבר הזה, אסנת? אני כל כך רוצה להחמיר את מה שאתה אומר, אתה כל כך צודק. אני רוצה רק לציין שכל מי שיוצר את הסרטים האלה רובם, כל מי שיוצר פרסומות סקסיסטיות, כל מי שיוצר סיטקומס, כל מיני סדרות בטלוויזיה שרובן על יחסי מין ממיטה הזאת למיטה אחרת ואישון סמים, יש להם ילדים בבית. כלומר, האחריות היא האחריות של כולנו. התפקיד שלנו הוא לדעת מה קורה באינטרנט ולתווך לילדים את המציאות, להסביר להם מה הפנטזיה ומה העולם. כן, יש עלינו תפקיד מאוד קשה. כי זה נורא קשה, כי איזה הורה מסוגל לבוא לילד בן 10, 11, 12, כמו הגילאים של הילדים כאן, ולומר לו, תשמע, אתה רואה פורנו באינטרנט, אתה מסתכל על הדברים הללו, לחפש לו בהיסטורי, הוא מחק את ההיסטורי, מה תעשה לו? והוא לא יגיד לך את האמת, כן, אני מסתכל על פורנו באינטרנט, זה הכי קטע בחבר'ה עכשיו. תראה, התפקיד שלנו הוא לא להיות פקחים ושוטרים. התפקיד מתחיל לא בגיל 12, הוא מתחיל ברגע שהילד נולד, לפתיחות, לתחושה של אני סומך עליך ולידיעה ברורה מה מותר ומה אסור. אי אפשר לחיות בעולם כפול. אם אבא מסתכל על זה או אמא מסתכלת, אם השפה היא שפה זנותית בבית, אם אין יחס מכבד בין בני הזוג, יש דברים שנלמדים בבית, ונכון, זה מאוד קשה. אני חושבת שמוטלת עלינו כהורים חובה לדעת מה קורה באינטרנט. זה לא רק פורנוגרפיה. יש מיליונים של אתרים שמדברים על הרעבה עצמית. יש מיליונים של אתרים שמספרים איך לעשות סמים בבית. העולם פתוח, הילדים מאוד מתוחכמים, הם עוקפים אותנו בסיבוב. אנחנו צריכים לדעת מה קורה בתוך האינטרנט, להבין את הטכנולוגיה, לא לחסום, אנחנו לא שוטרים, אבל להתחיל שיח פתוח כשהילדים נולדים, וצריך ללמוד את זה. צריך לקחת אחריות, ואני אגיד יותר מזה, האחריות היא שלנו כמדינה לאפשר הדרכת הורים כשנולד ילד. זה לא, אנחנו מגדלים בני אדם, אין לנו מושג מה הצרכים הרגשיים של בני האדם האלה. הילדים שאונסים חייבים להיענש, ההורים שלהם צריכים להיענש, אבל הם קורבנות. רגע, גם ההורים שלהם צריכים ההורים הרי לא ידעו מכלום, ההורים אולי לא עשו מספיק כדי לקרב את הילדים ולהסביר להם מה בעצם קורה בעולם, מה נכון בעולם, איך נכון להתנהג לזולתך. ההורים אשמים, הם צריכים להיענש? ההורים אשמים מאוד. בבורותם? ההורים אשמים מאוד בבורות אחת, בורות הורית. אין מה לעשות, ילדים זה נורא נחמד, זה עונג.
ילדים זאת אחריות ראשונה, לפני שאני מנכ"ל ולפני שאתה שדר ולפני שמישהו אחר הוא עורך דין, הוא הורה והוא מגדל בן אדם. אולי במקום להעניש את ההורים תחנכי אותם, אסנת. בבקשה? במקום להעניש את ההורים תחנכי אותם. נכון. יש לנו בית ספר להורים, המדינה צריכה לאלץ וליישם חוקים, לחוקק חוקי עידוד שהורים ילמדו הורות. אין דרך אחרת. לפני מערכת החינוך ולפני המשטרה ולפני השיפוט ולפני הילד של השכן, התפקיד שלי כהורה להוציא מהבית ילד שיודע היטב מה אסור ומה מותר. אתה צודק. יש אחריות ללמוד הורות. היום יותר מתמיד. המציאות די התפוצצה בפנים של כולם בתקופה האחרונה, ורוב ההורים שבעצם לא עשו מה שצריכים לעשות, ואולי מסתכלים עלייך כרגע, מקשיבים לך ומכים על חטא ושואלים מה לעשות. אני מבין שיש לכם איזשהו כנס בעניין הזה כעת. יש כנס ביום ראשון בנושא של הורות ואחריות הורית. אנחנו הולכים לדבר על זה. הכנס הוא בבנייני האומה בירושלים. יש בתי ספר להורים. אנחנו מזמינים את כל ההורים ללמוד הורות. לא יעלה על הדעת שאני אשלח עורך דין לייצג אותי בבית משפט על 100,000 שקל. איך יעלה על הדעת שאני מגדלת בן אדם שצריך לתפקד ולהגן על עצמו? הזכות הראשונית של הילד זה לקבל ממני ההורה את הכלים לחיות את החיים. ואנחנו מחמיצים את זה, אחר כך זה כבר מאוחר. בואו כשהילדים נולדים, בואו ללמוד הורות. ברור. אסנת הראל, מנכ"לית מכון אדלר, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה רבה לכם.